שכחתי. יש לי בדרך כלל משהו, אני שכחתי. אוקיי. אני יושב אצל יהודי בעילום שם, יהודי חשוב, בפרקבה, אני אשיר שיר שעשיתי על זכר למקדש כהלל. שעשיתי שני שירים, אחד עשיתי לפני הרבה שנים, ואחד עשיתי לפני שנתיים שלוש, אולי אני אשיר את שניהם. זכר למקדש כהלל, כנוס ובילל, בזמן שביס המקדש היו כיום. זכר למקדש כהלל, כנוס ובילל, בזמן שביס המקדש היו כיום. זכר למקדש כהלל, כנוס ובילל, בזמן שביס המקדש היו כיום. זכר למקדש כהלל, כנוס ובילל, בזמן שביס המקדש היו כיום. היו כערך פסח מצויים ורוער ואוכל ביחד. היו כערך פסח מצויים ורוער ואוכל ביחד. לקיים מה שנאמר על מצוי ומרוערים יאכלו. לקיים מה שנאמר על מצוי ומרוערים יאכלו. רק אגיד דבר תורה קצר על זה, משמע שלא פסקו ככה. בזמן חז"ל, בזמן הבייס, לא פסקו כמו הלל. זה הלל באופן אישי, הוא נהג ככה, זה מנהג של הלל. היום בשביל זכר למקדש אנחנו עושים את זה. זכר למקדש, זה אצלך. יש לי עוד שיר על זה, אבל זה עשיתי לפני הרבה שנים. שיר של מי זה? אני עשיתי את זה, זה מנגינה שלי. יש הרבה ניגונים שאני עשיתי. רג'נור. זה אני עשיתי. יש לי עוד ניגון שאני עשיתי לפני שנתיים, גם על מילים האלה. זה עשיתי לפני 20-30 שנה. באמת? מתי הנושא? אני הגעתי היום. כי יש לי ילדים פה, אני הולך להיות עם הילדים. וגם אני הולך לנהל משהו בבורו פארק, ועם ה... כן.